ילד בישראל, במגדל העמק ובתל אביב, ברחובות ובבני ברק, כל אישה תהיה תחת הסכנה של קבלת קטיושה על הראש, בדיוק כמו שמקבלים לפעמים מקריית שמונה. וזה מייעץ לי, הצ'אנסלר הגרמני, הוא יודע מה ביטחוננו ואני לא. אני הופקדתי על ידי העם לשמור על ביטחונו. זו חובתי הקדושה. והוא נותן לי עצות לכל אירופה ולכל העולם איך להכריח אותנו לקבל מדינה פלסטינית. הרי זה מעשה איבה שלא היה כמוהו. וממי הוא בא? מבנו של העם הנושא באחריות בעד רצח שליש מן עמנו, 6 מיליונים, דבר שלא קרה מאז האלוהים ברא את האדם והאדם יצר את השטן. הוא ייתן לנו עצות איך לשמור על ביטחוננו, הוא יפקיר את דמנו, הוא ינהל תעמולה למען מדינה פלסטינית. אז כשאדון שמיט, צ'אנסלר, תסלחו לי רבותיי, אני באתי מן המחתרת הלוחמת, אני לא מפחד מפני אף אחד, אני אומר לו את האמת בפניו, אין לי שום סיבה לפחד, אנחנו ראינו את המוות לעינינו כל יום. אז כשהוא אומר דברים כאלה אני לא אשיב לו? אינני יודע מה שקרה עם עמי, אינני יודע מה שקרה עם משפחתי, אינני יודע מה שקרה עם אחותיכם ואחיכם, מה אינני יודע? הוא אחרי כל אלה יאמר לנו תקימו מדינה פלסטינית? כלומר תעמידו את 3.5 מיליון היהודים בארץ ישראל בסכנת מוות וכיליון? ואני לא אשיב לו? לא שיבותי לו כמו שצריך ידידי. אני לא מוותר אפילו על מילה אחת ממה שאמרתי. ואם יש כמה יפי נפש שככה יכילו להקם את האף שלהם, יהיה להם אף עקום.